שלום לכם, אנחנו נמצאים בעיצומם של ימי חג הסוכות, חול המועד סוכות, והנה כבר מסתיימים ימי החג, ובפתח יום אחרון של חול המועד, יום הושענא רבה, ואיך שאנחנו מסיימים את יום הושענא רבה, אנחנו נכנסים ליום שמחת תורה. אז אנחנו נשתדל בשיעור הזה לשלב ולדבר גם מעניין היום הגדול המיוחד הזה, יום הושענא רבה, וגם נדבר בעניין של יום שמחת תורה שמיני עצרת. הושענא רבה, היה לנו את חודש אלול. זוכרים, נכון? ראש השנה, עשרת ימי תשובה, יום הכיפורים. אפשר לומר שמדובר ב-40 יום שהם ימים של חשבון נפש, ימים שעובדים את הקדוש ברוך הוא מתוך עירה. יש את הפחד, יום הדין. ברור שאנחנו בטוחים וסמוכים שבורא עולם כתב וחתם את כולנו לאלתר, לחיים טובים ולשלום, לשנה טובה ומבורכת, לכל אחד ואחד, לכל אחת ואחת ולכל עם ישראל. אבל איך שמוצאי יום הכיפורים נכנסנו לאווירה שונה לחלוטין. הייתי אומר אפילו אווירה שמעין מהפך של 180 מעלות. ממצב של עירה, של דין, של משפט, לאווירה של שמחה. ולא סתם שמחה, שמחה מיוחדת. חג הסוכות. אנחנו עטופים, קודם כל בדפנות הסוכה ובסכך ובנוי הסוכה, שאנחנו שועים בימים האלה, אוכלים וישנים בסוכה, עם האושפיזין הקדושים, אברהם, יצחק, יעקב, משה, אהרון, יוסף ודוד, ארבעת המינים שאנחנו מדי יום ביומו מנענעים, ארבעת המינים עם הלולב ועם האתרוג ועם ההדסים ועם הערבות, כפי שנאמר מספר פעמים גם בשיעור אצלנו וגם בשיעורים האחרים, שזה מסמל את כל עם ישראל, האתרוג, תורה ומצוות, תורה בלי מצוות, מצוות בלי תורה, ואפילו הערבה, ללא תורה, ללא מצוות, הכל יחד, ויעשו כולם אגודה אחת לעשות רצונך בלבב שלם. שמחת בית השואבה, כמו שהמשנה אומרת, מי שלא ראה שמחת בית השואבה, לא ראה שמחה מימיו. אני רוצה להאמין שהצופים והצופות שלנו, לפחות פעם אחת חוו בימים האלה, את הריקודים ואת השמחה הגדולה של שמחת בית השואבה. ימים עם הרבה שמחה. ימים שאנחנו עטופים עם המון המון אהבה, של הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, לאחר שמחל וסלח לנו על כל עוונותינו. אבל הנה, יום אחרון של חג הסוכות, יום הושענא רבה. פתאום אנחנו נותנים איזשהו רוורס. יום הושענא רבה, כפי שמובא בדברי חז"ל, זה מובא גם בהלכה, בטור שולחן ערוך. זה שוב פעם מחזיר אותנו ליום של מעין ראש השנה, מעין יום הכיפורים. היום הזה נקרא יום החתימה האחרונה. זה נקרא יום שבו הפתקאות סופית נשלחות לקראת השנה הבאה לנו לטובה. ולכן ביום הזה, ביום הושענא רבה, זה יום שאנחנו שוב פעם מרבים בתפילה ובתחנונים. יש מנהג ישראל להיות ערים כל הלילה בליל הושענא רבה. ישנם כאלה שאומרים את התיקון המיוחד לליל הושענא רבה. ישנם כאלו שעוסקים יותר בלימוד תורה במהלך הלילה, וישנם כאלו ששומעים שיעורי תורה במהלך הלילה. ספר התהילים, הלילה הזה, ליל הושענא רבה, זה יום האושפיזין של דוד מלך ישראל חי וקיים. דוד מלך ישראל, ספר התהילים, סגולה ידועה לומר ביום הושענא רבה, אפשר לומר גם בליל הושענא רבה, את כל ספר התהילים, בעזרת השם, לחתימה טובה, לחתימה אחרונה טובה. אנא השם הושיע נא, אומר הבן איש חי, רבנו יוסף חיים מבגדד. אנחנו היינו רגילים בחודש האחרון ודיברנו על 40 ימים של רחמים ורצון, שזה מראש חודש אלול ועד מוצאי יום הכיפורים. אבל דווקא הבן איש חי לוקח אותנו ל-51 יום, ואומר שזה הכוונה, אנא אדוני הושיע נא, נא בגימטריה 51.
אנא אדוני הצליחה נא. שוב פעם, הנא הזה 51. אם נספור מראש חודש אלול ועד השנה רבה, יש לנו 51 יום. כי השנה רבה יוצא תמיד בכף א' בתשרי, שזה בדיוק 51 יום מאז ראש חודש אלול. הכל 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 מתרכז בסופו של דבר ליום הזה, ליום השנה רבה, ולכן ביום הזה אנחנו מרבים בסליחה, מכילה ובתפילה, יום מאוד מסוגל. אפשר לומר, לאחר שהתמלנו בהרבה שמחה, בימים מסוג אחר מהימים שהיינו רגילים אליהם בראש חודש אלול, ראש השנה, עשרת ימי תשובה ויום הכיפורים, אנחנו חוזרים שוב פעם למין יום אחד שמזכיר לנו את האווירה הקודמת. אבל בל נתבלבל. היום הזה הוא 24 שעות. מיד איך שמסתיים היום הזה, יום או שנה רבה, אנחנו נכנסים ליום שנקרא שמחת תורה. היום שממש נקרא שמחה. ביום הזה אנחנו נהיה בבית הכנסת ונרקוד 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 ונשמח. אנשים, נשים וטף עם ספרי התורה במשך כל הלילה ולמחרת ביום. וזה מה שנקרא החותם האחרון ממש של כל תקופת הימים הנוראים. השמחה הגדולה של שמחת תורה. אז מין הפוגה קטנה ליום אחד ששוב פעם מחזיר אותנו לעניין של יראה, קצת דין ומשפט, לקראת השמחה הגדולה. ואני חושב שזה כשעצמו בעצם נותן לנו מין מבט רוחני, שאדם צריך תמיד להיות עטוף בשמחה מצד אחד, באהבה מצד אחד, אבל תמיד גם לעטוף את זה עם יראה, עם חשבון הנפש. המצב הזה שאנחנו נמצאים בימים האלה, ימי דין, שמחה, יום דין ושמחה, זה בעצם אמור לתת לנו מבט על כל השנה כולה, על כל החיים שלנו. אולי אפשר אפילו להסביר את זה בפסוק שאומר וגילו ברעדה. יש מושג של גילו, שמחה, אבל ברעדה. נדבר בחלק הראשון של השיעור על היום המיוחד הזה, יום או שנה רבה, ובחלק השני נדבר על היום המיוחד והגדול, יום שמחת תורה, שזה למחרת היום של או שנה רבה. אז כפי שאמרנו, היום הזה הוא יום החתימה, יום שבו אנחנו בעצם נותנים את הפתקאות האחרונות שנשלחות לבשורות טובות. היה אומר הרבי מצאנז, זכר צדיק לברכה, המילה או שנה רבה, רבה זה הרבה, רבה זה גם גדול. היה אומר או שנה רבה, ישועה גדולה. היה אומר עוד, או שנה רבה, הגדול, הקל הגדול, יושיע אותנו. והיה מוסיף פירוש שלישי והיה אומר, או שנה רבה, יושיע את הגדול. עם ישראל, עם נבחר, עם סגולה, עם גדול, יושיע ביום הזה את הגדול, את עם ישראל. כשהיה אומר את שלושת הפירושים, היה מוסיף ואומר, וכולם נכונים. גם הגדול יושיעני, וגם בישועה גדולה, וגם יושיע את הגדול. המנהג של הושנה רבה זה מנהג הערבות. כפי שמובא, לוקחים את חמישה ערבות, עוקדים אותם בנפרד, ובתפילה בשחרית, יש את הסדר של התפילה, ואז חופטים את הערבה על הארץ, והמנהג הוא אחר כך לשים אותו מעל ארון הקודש. במשנה הזה מובא היום הזה, יום או שנה רבה, הוא נקרא יום הערבה. למה הוא נקרא יום הערבה? אז המשנה מסבירה שהיו לוקחים בזמן בית המקדש, היו לוקחים ערבות, ערבות גדולות, מיוחדות, שהיו מלקטים את זה ממוצא של יד ירושלים, והיו מעמידים את זה על גבי המזבח,
ואת הראש של הערבה היו זוקפין על המזבח. ועוד מובה, שבחול המועד, כל יום מימי חול המועד סוכות, היו מקיפים את המזבח פעם אחת. אבל ביום או שנה רבה היו מקיפים את המזבח 7 פעמים. ולזכר זה אנחנו היום נוהגים בבתי כנסיות, בחול המועד אנחנו מקיפים את הבימה פעם אחת, עם הלולב והאתרוג, וביום או שנה רבה אנחנו מקיפים את זה 7 פעמים. היום הזה, שבכל זאת יש את החתימה האחרונה, אבל יש כאן הרבה תקווה. יש כאן הרבה אופטימיות. ואני רוצה ב2-3 דקות הקרובות שנשים לב מה באמת קורה, מה שנקרא בחתימה האחרונה, בגזר דין האחרון. מכל 4 המינים, היה לנו את האתרוג, שהאתרוג מסמל אדם עם תורה ועם מצוות, אדם מושלם. היה לנו את הלולב, שמסמל את האדם עם התורה ללא המצוות, גם כן שלמות מסוימת. היה לנו את ההדסים, שמסמלים את הריח, את המצוות, ללא תורה. אבל יש גם את הערבה. אתם יודעים, הערבה זה ללא טעם וללא ריח. מה שנקרא בדימוי ללא תורה וללא מצוות. כלום. אבל לאחר ראש השנה ויום הכיפורים, אנחנו עוקדים הכל ביחד. הייתה סליחה, מכילה וכפרה, הערבה נאגדת, נקשרת, בתוך 4 המינים ביחד. והרי אתם יודעים שלקחת אתרוג ששוויו 2,000 שקלים, אתרוג כזה גדול, נקי, עם פיתם, לקחת לולב שהוא הכי מהודר שבעולם, לקחת גם את ההדסים המשולשים ביותר מצפת, המהודרים ביותר, ולא לצרף את הערבה, אין אנחנו קיימנו את המצווה. ללא הערבות האלו, הפשוטות, שקל ערבה, ללא טעם וללא ריח, ללא תורה וללא מצוות, לא קיימת את מצוות 4 המינים. ויעשו כולם אגודה אחת לעשות רצונך בלבב שלם. בורא עולם רוצה לראות את כולנו יחד. הוא רוצה לראות את כל חלקי עם ישראל יחד. אבא רוצה לראות את כל ילדיו בשולחן אחד. כשילד חסר, השמחה היא לא מושלמת. משפחה אחת זה כולם. גם אם האחד מוצלח יותר, וגם אם האחד מוצלח פחות. הייתי שומע תמיד ממורי ורבי זכר צדיק לברכה, בעל הנתיבות שלום, שהיה אומר, דווקא אבא שיש לו 10 ילדים, ותשעה מהם מוצלחים, מכוננים, בריאים, אחד לא מוצלח. אחד הוא חולה. אחד הוא לא כל כך בר דעת. אחד ביש מזלה, ללא מזל. דווקא רחמי האב יותר על הילד הנכשל, על החלש, על המסכן, הערבה. אבל דווקא ביום הזה, ביום או שנה רבה, ביום החתימה האחרונה, ביום שליחת הפתקאות, מי מקבל את העוצמה? מי מקבל את המקום הגדול? איך היום הזה נקרא? יום הערבה. לא יום האתרוג, וגם לא יום הלולב. יום הערבה. דווקא זה, ללא טעם, ללא ריח, ללא תורה, ללא מצוות, היו זוקפין אותו על המזבח, היו מרימים אותו. וזה הישועה הגדולה. גם אלו שמרגישים שעברו הימים הנוראים, ועדיין הם לא מרגישים מבפנים את הקרבת האלוקים, את ההתקרבות האמיתית לבורא עולם, לתורה ולמצוות, על ייאוש. על ייאוש. או שנה רבה. ראיתי מביא מורי ורבי בספרו דרכי נועם, הוא מביא בשם קדמונים, בתורה הרי נכתב העניין של הערבות, ולקחתם לכם פרי עץ אדר, וענף עץ אבות, וכפות מרים, וערבי נחל. ערבי נחל. זה הערבות. ערבים שגדלים בנחל. אז הוא כותב, הרב, נחל זה ראשי תיבות. נפשנו חיכתה לאדוני. הוא אומר, גם אדם לפעמים
במעשי, הוא לא כל כך קרוב לתורה, הוא לא כל כך קרוב למצוות. אבל מבפנים, נפשנו חיכתה להשם. יש לו את, את הצמאון. יש לו את הבקשת האמת מבפנים. הוא מחכה, הוא מצפה. מצב של ערבה. לא התקדמתי. אבל יש לי בפנים את הנפשנו חיכתה להשם, נחל. אומר הרב, זה ערבי. ערבי זה גם מלשון ערב. טוב, טעים. ערבות זה מלשון גם ערבות, ערבות הדדית. האתרוק צריך לדעת שיש ערבות הדדית של כל חלקי העם. יש לחבר את ההדס, ויש לחבר את הלולב, ויש גם לחבר את הערבה. וביום האחרון של חול המועד סוכות, ערב שמחת תורה, מה שנקרא נעילה שבנעילה, היום הגדול והקדוש, יום הושנה רבה, הכל על שם הערבה. אומרים חז"ל, אמר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, אני יחיד ואתה יחיד. אתן לבניך יום מיוחד לכפר בו אבונותיהם. אומר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, אתן לבניך יום אחד בשנה לכפר אבונותיהם. מה אתם חושבים? שזה בטח יום הכיפורים. חז"ל אומרים לא. יום או שנה רבה. אמר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, אם אין לבניך כפרה בראש השנה, אתן להם כפרה בעשרת ימי תשובה. ואם אין להם כפרה בעשרת ימי תשובה, אתן להם כפרה ביום הכיפורים. ואם אין להם כפרה ביום הכיפורים, אתן להם כפרה בהושנה רבה. ולמה הבטיח הבטחה זו הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו? אומרים חז"ל, הואיל ואברהם אבינו זרח אורו לאחר 21 דורות מבריאת העולם. דורו של אברהם אבינו זה היה הדור ה-21 מאז בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. על כן אמר הקדוש ברוך הוא, אתן 21 יום לאחר תחילת הדין, מראש השנה ועד הושנה רבה 21 יום, שביום הזה יום הושנה רבה אתן סליחה ומחילה וכפרה לעם ישראל, אפילו אלו שנמצאים במצב של ערבה. אני רוצה לסיים את העניין הזה של הושנה רבה ולעבור לעניין של שמחת תורה בסיפור שמביא אותו בעל הדברי שמואל. אנחנו בימים האלו אומרים בתפילת הלל, אומרים בתפילת ההושנה שאנחנו מדי יום ביומו בחול המועד סוכות מקיפים את בימת בית הכנסת ואומרים הושנה למענך אלוקנו הושענה, למענך בוראנו הושענה, למענך דורשנו הושענה. יש תפילה מיוחדת שזה נמצא על אותו טקסט, אבל עם שינוי קטן ומשמעותי, אומר הדברי שמואל, שאת זה אומרים דווקא ביום הושנה רבה. וכך אנחנו אומרים בתפילה כמה וכמה פעמים, בתפילות שאנחנו מוסיפים ביום הזה שהוא כל כך מסוגל לתפילה ורחמים. אנא השם, הושיענה. אנא קלנה. הושענה, אבינו אתה. הושענה. זה לא הושענה למענך, אלא יש כאן תוספת. הושענה, קלנה, הושענה, אבינו אתה, אנחנו מסיימים. מספר הדברי שמואל על אותו בן המלך הנסיך שיצא לתרבות רועה והתרחק מאביו. יום אחד אביו קיבל את כל אותם אנשים הרחוקים, העניים, הפשוטים, ואמר, ארמון פתוח לפניכם, כל אחד יכול לבוא ולבקש את הבקשה שלו ואני אשתדל למלא אותה. והנסיך ניצל את אותו יום לאחר שנים ארוכות שהתרחק מבית אביו וכבר היה נראה מגושם וגס
ואביו לא הכיר אותו. ונדחף בין העניים, בין האנשים האלו שבאים לבקש איזושהי בקשה. והנה הגיע תורו ועומד לפני המלך. והמלך לא מכיר אותו. וזה הנסיך, הבן שלו. ואז הוא מבקש איזושהי בקשה. אמר לו המלך, קיבלת. ואז הוא מוסיף עוד בקשה. אני רוצה בית. אני רוצה פרנסה. אני רוצה פרנסה בתוך ארמון המלוכה. והמלך מחייך ושואל אותו, למה אתה חושב שאני צריך לתת לך כל כך הרבה דברים? ביקשת בית, עזרה לבית, אתן לך. ביקשת פרנסה, אתן לך. אתה מבקש פרנסה, אתה מבקש להיות מועסק בתוך ארמון המלוכה. במה אתה שונה מאחרים? ואז זעק הנסיך ואמר, אבא, אני הבן שלך, אני לא עוד אחד. תזהה אותי, אני הנסיך, אני הבן שלך, אני חוזר אליך. לכן מגיע לי הכל, אני יורש העצר. יום או שנה רבה, אחרי שגמרנו את כל הימים הנוראים, אנחנו באים לבורא עולם ואומרים לו לקראת השנה החדשה הבאה לנו לטובה, מתוך אמונה, מתוך תפילה, מתוך תקווה. אנא, קלנה, זה רגיל. אושנה, כמו אדם, אזרח שבא עכשיו לבקש כי ארמון המלוכה פתוח. אנחנו ממשיכים ומבקשים. אושנה, אבינו אתה. אתה אבא שלנו. ובדיוק בכיוון הזה, אני רוצה להמשיך ולצעוד אתכם יחד לתוך חג שמחת תורה. חג שמחת תורה, אתם יודעים, כתוב בשם צדיקים, בשם קדמונים, הם היו מתבטאים על החג הזה, שפותחים את ארון הקודש, ומוצאים את כל ספרי התורה. אז יש את התפילה המיוחדת בזמן פתיחת ההיכל, שאז התפילה הזו פותחת ואומרת, אתה הראית לדעת, כי אדוני הוא האלוהים, אין עוד מלבדו. היו אומרים הצדיקים הקדמונים שכל העבודה של חודש אלול, כל העבודה הרוחנית שאנחנו השתדלנו כל אחד ואחד ביכולתו הוא בחודש אלול, עבודה רוחנית של ראש השנה, עבודה רוחנית של עשרת ימי תשובה, עבודה רוחנית של יום הכיפורים, עבודה רוחנית של חג הסוכות, עבודה רוחנית של יום השנה רבה, הכל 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 זה הכנה לקראת אתה הראתה לדעת, כי השם הוא האלוקים, אין עוד מלבדו. כביכול, הכל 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 מתרכז ליום הזה, שמחת תורה, שמיני עצרת. איך חז"ל אומרים, היום הזה שמיני עצרת, עצרת מלשון לעצור, להתעכב. היה אומר הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, התעכבו אליי עוד יום אחד. קשה עליי פרידתכם. הרי יש את שבעת ימי החג. יום שמחת תורה זה כבר יום השמיני, זה תוספת, זה הבקשיש. שמיני עצרת. ביום השמיני תתעכבו אצלי בניי. אני רוצה עוד יום אחד. קשה עליי פרידתכם. היה אומר החפץ חיים, כמו אותו עשיר, אותו מלך, שהיה עשה חתונה על הבן שלו. והחתונה הזו חגגו יום, יומיים, שלושה, ארבעה. ומקבלים אורחים ושרים וסגני שרים ותושבי המדינה וההורים של החתן מקבלים את הפנים של האורחים שלהם והאורחים של וההורים של הכלה מקבלים את האורחים שלהם והם ככה עסוקים שבעה ימים כדי לשמוח עם כולם. אחרי שהכל הסתיים אומר האבא של החתן לאבא של הכלה, בואו יום אחד נשב אנחנו, נשמח אנחנו, לא דיברנו אחד עם השני, לא פגשנו אחד את השני שבעה ימים. אומר החפץ חיים, במשך השבעה ימים היו מקריבים בבית המקדש את השבעים פרים כנגד אומות העולם. אמר הקדוש ברוך הוא, שמיני עצרת, יום שבו אני ואתם מתייחדים יחד בלי אף אחד, יום גדול וקדוש שמתבטא בשמחה ובריקודים ובלהודות לקדוש ברוך הוא.
פה אנחנו מרכזים את כל התפילות ואת כל הדמעות ואת כל הקבלות ואת כל הבקשות של הימים הנוראים לקראת השנה הבאה עלינו לטובה. מספרים, היה איזשהו אדם אחד, היה רעב, נכנס למסעדה יוקרתית והזמין שם ארוחה. גמר לאכול ולשתות והכל היה בסדר, ואז מגיע המלצר עם החשבון, אומר לו האורח, אין לי לשלם. אני מצטער, אין לי לשלם. אומר לו, אם אין לך לשלם, אז למה אכלת? אז למה הזמנת אוכל יקר כל כך? זה כמה מאות שקלים. הביאת בעל הבית את בעל המסעדה. בעל המסעדה מגיע ואומר לו, כן, אתה יודע שאכלת ארוחה יקרה? אומר לו, אני יודע, אבל אין לי לשלם, אני אדם עני, אין לי לשלם. מה תעשה לי? תזמין משטרה, תעצור אותי. אומר לו, בעל המסעדה, מה אתה מציע? אומר לו, אני מציע דבר כזה. אני רקדן מאוד מאוד טוב, אני יודע לרקוד. אני מציע שאני אתן לך כמה ערבים, ואני ארקוד כאן ברחבה של המסעדה. אתה תפרסם שיש במסעדה, יש רקדן שרוקט. וכך יבואו עוד אנשים למסעדה. אתה תתפרנס יותר, ואני אשלם את החוב שלי דרך הריקודים. אמר לו, בסדר. אנחנו באים היום ביום שמחת תורה, לפני בורא עולם, ואומרים לו, ריבונו של עולם, ביקשנו רפואה, ביקשנו פרנסה, ביקשנו שנה טובה, את האמת, אין לנו עם מה לשלם. אין לנו איך להחזיר לך את החוב שאנחנו חייבים לך. אתה נותן לנו בריאות, אתה נותן לנו חיים, אתה נותן אישה, אתה נותן בעל, אתה נותן ילדים, אתה נותן נכדים. אין לנו עם מה לשלם לך. נו, מה תעשה? אתה יודע מה בורא עולם? אנחנו יודעים לרקוד. ודרך הריקוד נשלם את החוב. זה יום שמחת תורה. ביום שמחת תורה אנחנו משלמים לבורא עולם את החוב שלנו מכל מה שביקשנו והתקבלנו לשנה טובה ומבורכת דרך הריקוד. מביא החפץ חיים דבר נפלא ליום הזה. מוצאים ספרי תורה, רוקדים, היה אומר כך. היו שתי אחיות. אחות אחת הייתה אחות שהייתה נשואה לעשיר גדול וחיה בארמון מאוד מאוד יפה. אחות השנייה הייתה נשואה לכפרי עני פשוט, וחיה חיים מאוד מאוד קשים מבחינה כלכלית. יום אחד האחות הענייה באה לבקר את אחותה הגברת הגדולה בארמון הגדול, עושר ותענוגות. הגיעה אליה, ישבה איתה, אכלה איתה ארוחה בתוך הטירה היפה והמפוארת, ומשוחחות. תוך כדי שיחה פונה אחות הענייה הפשוטה הכפרית לאחות ואומרת לה, תגידי לי, יש לך כל טוב, תראי איזה בית, משרתות, לא חסר לך כלום, למה את עצובה? הפנים שלך עצובות, אין לך שמחת חיים. אמרה לאחותה, נכון, יש לי הכל, אבל בעלי לא מכבד אותי. בעלי מזלזל בכבודי. יש לי חיים מאוד קשים. אז נכון שיש לי בית גדול, ויש לי מטבח גדול, ויש לי משרתות, ויש לי אוכל, ויש לי מנקות, יש לי הכל. אבל יש לי בעל שאפילו מתעלל בי, ואין לי חיים טובים. אומר החפץ חיים, ישנם ספרי תורה יפים, מעודרים. ספר תורה עלה 70-80 אלף דולר, הציפוי שלו עוד 50 אלף דולר, ארון קודש מפואר, בתי כנסת מפוארים. כמו אותה אחות העשירה שיש לה כל טוב. אבל עצוב, אין תוכן. זה היום שאנחנו צריכים להתבונן משתי סיבות. סיבה ראשונה, היום האחרון ממש של ימים הנוראים, שצריך באמת קבלה מעשית. צריך לראות מה אנחנו עושים עם הימים, עם השנה הבאה עלינו לטובה. איך אמרנו במהלך כל חודש אלול? אני לדודי ודודי לי. איפה האני הזה לדודי?
מה אני צריך לתת לבורא עולם? היה אומר הבן איש חי כידוע, אני לדודי ודודי לי. הקדוש ברוך הוא לנו במהלך כל השנה, למלא כל משאלות ליבנו לטובה, להזרים עלינו שפע, ברכה והצלחה. הוא עומד לרשותנו, דודי לי. אבל דרך האני לא, דרך האני לדודי. היה אומר הבן איש חי, הכל תלוי באני, הכל תלוי בך, בך. לא יהיה לנו, ואני מקווה שלא יהיה לנו סיבה גם, להאשים אף אחד. אם אנחנו נהיה באמת ונשתדל כפי שצריך, גם דודי, גם בורא עולם ישתדל בשבילנו, מעבר למה שמגיע לנו. היה אומר הבן איש חי, זה כמו מראה, הוא היה תמיד מספר את הסיפור של הכפרי שהגיע לעיר, והתארח, ונתנו לו חדר יפה, ושם בחדר הייתה מראה גדולה, והוא לא הכיר את זה מהכפר, והנה הוא רואה פתאום במראה, הוא רואה עומד מולו באותו חדר שנתנו לו חדר פרטי, בחור צעיר, פנים כועסות, נראה לו כל כך טוב. אז הוא שאל אותו, מה אתה עושה בחדר שלי? איך פרצת? ואז אותו אדם עונה לו חזרה, מה אתה עושה בחדר שלי? איך אתה התפרצת? ומתחיל ביניהם דין ודברים. והוא יוצא בכעס ויורד לבעל הבית ואומר לי, למה שמת אדם כזה, איש כזה לא נעים, לא סימפטי, לא נראה טוב, כועס, צועק, מתעצבן, איתי בחדר. אבל הבית הבין את העניין. אמר לו, לא, האיש הזה הוא נהדר, הוא נחמד, הוא מתוק, הוא יכול להיות החבר הכי טוב שלך. בוא תעלה איתי ותראה, רק תדבר אליו יפה, דבר אליו בנימוס. ואז הוא עלה איתו לחדר, והם נכנסים לחדר, ועומדים מול המראה, ואז הוא אומר לו, אותו כפרי, אותו ריח, הנה זה, זה, זה הבחור הזה, תראה איך הוא נראה. אז הוא אומר לו, לא, לא, תחייך אליו, תראה איך שהוא מחייך יפה. ואז הוא חייך, והוא מחייך אליו חזרה. תשאל אותו בנימוס, מה שלומך? איך אתה מרגיש? נעים לי להיות בחברתך. ואז הוא עונה לו, אומר לו הבעל הבית, תופח לו על השכם ואומר לו, דע לך, האיש הזה יכול להיות החבר הכי טוב שלך, אבל תלוי איך אתה תדבר אליו, הוא ידבר אליך. אם תחייך אליו, הוא יחייך אליך. אומר הבן איש חי, אני לדודי ודודי לי. כפי שאנחנו, כאני, כל אחד בעני שלו לדודי, כך דודי יחייך אלינו חזרה. היום הזה יום שמחת תורה, כמו שאמרנו משתי סיבות, צריך באמת לעבור לנעשה. א', כל הקבלות של הימים הנוראים לקראת השנה החדשה, וב', ביום הזה שאנחנו רוקדים עם התורה, צריך לרקוד עם תוכן התורה, לא עם התפורה החיצונית. כמו שהחפץ חיים אמר וסיפרנו, אותה אחת שהייתה גרה בארמון, משרתות, אבל עצובה. דווקא אחותה שהייתה חיה ללא תנאים, אבל הייתה אישה מאושרת, על הבעל שכיבד אותה. צריך לכבד את תוכן התורה. זה חשוב לעשות בתי כנסיות יפים, ספרי תורה מהודרים, אבל צריך ביום כזה, יום שמחת תורה, יום שבו אנחנו משלימים את ספר התורה. האות האחרונה בספר התורה שאנחנו קוראים ביום שמחת תורה, לכל האותות והמופתים אשר עשה משה לעיני כל ישראל, למד, האות האחרונה. האות הראשונה שאנחנו קוראים ביום שמחת תורה. אתם יודעים, אין סיום. סיימנו את התורה, חודש ננוח, נצא קצת ככה לשוויץ, נצא קצת לפלורידה, למיאמי. ננוח, סיימנו את התורה. היום יום שמחת תורה, סיימנו חמישה חימשי תורה, ננוח חודש, נחזור בעוד חודש. לא. באותה תפילה, באותה קריאת התורה, העולה מסיים, והוא נקרא חתן תורה, סיים את התורה, והעולה שבא אחריו מתחיל בראשית. הוא כבר נקרא חתן בראשית. אין הפסקה אפילו של שעה בין שתי הקריאות. באותו מעמד, באותה קריאה, כי תורה לא מסיימים. מסיימים ומתחילים. אז האות האחרונה בתורה, למד. האות הראשונה בתורה, בית. בראשית ברא אלוקים. ביחד, לב. התורה זה הלב. לב של עם ישראל. זה הלב שלנו. אפשר לחיות בלי יד. אפשר לחיות בלי רגל. אבל אי אפשר לחיות בלי לב.
אי אפשר לחיות בלי תורה. אומר הגאון מווילנה, סיום, המילה סיום, בנויה מארבע אותיות. סמך, שימו לב, סמך בגימטריה 60. איך כותבים סמך? סמך מם חף. מם ועוד חף, 40 ועוד 20, 60. יוד. יוד זה 10. יוד זה מילה שבנויה מהאותיות יוד וו דלת. וו ועוד דלת זה 10. וכך וו, שני וווים, פעמיים 6, וכך מם סופית, פעמיים מם 40. אומר הגאון מווילנה, הסיום זה ההתחלה. ואנחנו נסיים באותו רוח, שזה באמת הזמן, כשאנחנו רוקדים עם התורה, ואוהבים את התורה, ומנשקים את התורה, לומר, נתחבר גם עם מה שכתוב בתורה. אני לדודי, ואם אין אני לי, אומר התנא בפרקי אבות, מי לי? רק אתה, איך אומרים ככה בעולם? אם אתה לא תעשה, אף אחד לא יעשה בשבילך. אתה יכול לסמוך רק על עצמך. מכירים את המשפט הזה? זה משפט נכון, משפט מנצח. אבל לא רק בעולם החומרי והגשמי, גם בעולם הרוחני. מספרים בשמחת תורה, היה בעיירה שתי בתי כנסת. אחד של עשירים, אחד של עניים. אצל העשירים היו מביאים לשמחת תורה, לקידוש, לשמחה, היו מביאים משקה חריף, ויסקי, שיבס, בדבוקי יין יקרים, רק היינות והליקרים והקוניאקים לבד שמה עשרות אלפי שקלים. אצל העניים מסכנים לא היה. כל פעם העיניים של העניים היו יוצאים לראות אצל העשירים איך שנשפחים הבקבוקים ושוטים ונהנים. יום אחד החליטו שבשנה הבאה גם הם יחגגו. איך? מתחילת השנה, כל אחד עושה קידוש על יין. נשאר לו קצת, בשבת בבוקר יביא את מה שנשאר קצת יתרום בתוך חבית שיש בפתח בית הכנסת. שבת בבוקר גם עושים קידוש, נשאר קצת, יוסיפו, יש את ההבדלה, וככה כל אחד, יש שם 100-120 מתפללים, כל אחד מדי שבוע בשבוע יביא מהיין שלו, ישפוך לתוך החבית, כל השבוע זה יהיה סגור נעול, ובשנה הבאה בשמחת תורה נשים ברזייה, והיין ישפך ונשמח אנחנו בדיוק כמו ששמחים אצל העשירים. שבוע ראשון כולם רצו עם הגביעים ושפרו. שבוע שני אחד האנשים אומר, מה? עד שאני מרוויח את הכוס יין ומחכה לזה כל השבוע, מה אני אשיר קצת? לא נורא. אני אשים מים. כולם הרי שמים יין. בחבית כזו גדולה בסוף השנה, שיהיה 95% יין וטיפה מים, מי יחגיש בדבר? אבל כך, על אותו רעיון, כל אחד חשב. כשהגיע שמחת תורה, כולם באים מחויכים ואומרים לחברים, לבית כנסת העשירים, תדעו לכם, אנחנו השנה גם נחגוג. יש לנו יין טוב ששמרנו כל השנה, חבית ענקית, וכל היין הזה אנחנו הולכים לשתות אותו ולשמוח בשמחת התורה ביום שמחת תורה. הגבאי שם את הברזייה. אחרי הקפות פותחים, הראשון ניגש ויצא שם המים, והשני ניגש ויצא שם מים. אף אחד לא אישים את השני. כל אחד הסתכל בתוך עצמו, התבייש וברח הביתה. כי במצב הזה ידעו, אם אין אני לי מי לי. אם אני כאן, הכל כאן. יהי רצון בעזרת השם, שלא נרמה את עצמנו. לא נשים מים במקום יין. ואין יין אלא תורה. יין ישן או שן. נדבק בתורה, נשתדל בשבילה. עם ישראל, כולם, זכים, תאורים, נקיים בימים האלה. עברנו מה שנקרא מקווה פנימית, רוחנית טובה. זו ההזדמנות. עכשיו יצרה לא נמצא עלינו כל כך. זו ההזדמנות באמת, כל אחד ואחד יקבל על עצמו קבלה מעשית ממש, להידבק בבורא עולם, בתורתו, במצוותיו, כל אחד ואחד בהשתדלות שלו, ואז נזכה בוודאי כולנו לשנה טובה ומבורכת, לכל אחד ואחד וכל אחת ואחת. פתקה טובה, כך היו נוהגים לומר לו שנה רבה. פתקה טובה, פתק טוב לעם ישראל. וגם ישועה גדולה לכל עם ישראל, לחיילי צה"ל, למדינתנו, ושנזכה בקרוב, בעזרת השם, לגאולה שלמה במהרה בימינו, אמן ואמן. נוהגים לומר בימים האלה שיהיה לנו חורף בריא וטוב.